רן קליף, Mm. איך אתה? אני אונליין. המתנתי בסבלנות. אני נפלא, מה שלומכם, חברים? וואו, אנחנו בסדר גמור, אנחנו פה כבר ביומיים של באמת יומיים וחצי, שלושה כבר אוטוטו, שם. כן? שעת ומחר ערב יש לנו, מאוחרת בישראל, תפסתי אותך כבר לפני השינה, לא? אה, אתה יודע, עם ילדים קטנים זה עוד לא לפני שנה, אה, אבל כן, אנחנו פה כולנו, כן, השעה 9 עוד רגע. איך אצלכם? מה השעה בקוסטה ריקה עכשיו? עכשיו שעה 5:55. חמישה צהריים. לשתיים, שעה מעולה, מעולה, מעולה. מהמם. אתה עם טוב, ילדים קטנים עדיין, איזה יופי, כאילו, כן, ממש, כן, כן. אה, אני הפכתי להיות סבא לפני 3 שבועות. וואו. די, אני אתה לא יודע, אז מאמין אתה לך, מדבר איתי ילדים וואו. קטנים, אני מסתכל כבר על הנכדים, הילדים שלי הם בגודל יותר גדולים ממני. יאללה, תראה מה אבא זה, שלי וואו, שמופיע פה היום, דורון ליפשטיין, גם כן הפך להיות סבא פעם שנייה השבוע. וואו, תמסרו דש לדורון איש יקר. מהמם, מהמם. אה, טוב, תשמע, אז קודם כל מדהים אותי כל פעם מחדש לראות איך שאני רק כותב שרן קליף הולך לעלות, פתאום טק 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 אני מסתכל על השידור, פתאום טה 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 אנשים מתחילים להגיע, להפציע, אז זה תמיד מגניב לראות. אתה לא אה, צריך אותי, פשוט תגיד את זה וזהו, ויעלו. אתה יודע מה, פעם עשיתי יש לך מסיבות, אישור, אני נותן לך אישור להגיד את זה מתי שאתה רוצה. כל פעם שאתה זה, צריך בוסט, זה מוקלט, תלחץ. זה מוקלט, תזכור. תשמע, שהיית, זה נקרא לתת, כאילו, גם כשאני ישן אתה יכול להשתמש בי. סבבה, זה נכס. כשהייתי צעיר ויפה פעם עשיתי מסיבות בתל אביב, וכל פעם שהיינו צריכים להרים איזה מסיבה, היינו ארבעה חבר'ה שעשינו מסיבות, וכל פעם למישהו אחר מאיתנו הייתה יום הולדת, כי ליום הולדת חייבים להגיע, אז רן קליף, אתה יום הולדת שלי. טוב, תשמע, אני לא יודע על מה אנחנו הולכים לדבר היום, אני מודה, וכל פעם אתה יודע, כשאנחנו נפגשים, אז כאילו, אני אומר, הבן אדם הזה, יש לי כל כך הרבה שאלות וכל כך הרבה מנעדים לשאול, אז א', אני צריך את העזרה של הקהל פה. בואו תכתבו אתם שאלות לרן היום, בואו נתקיל לא, אותו באמת, ביחד. אולי תשאל מה זה המילה אותנטיות, כאילו. אז בואו נתחיל באמת, פתאום מה זה לפני שנכנסתי, אמרתי, רגע, איך נקרא הכנס? עוצמת האותנטיות. ואז אני אומר, רן, מה זה אותנטיות? כאילו, ואז אני חושב לעצמי, מה אני יודע על אותנטיות? ממש, עוד ששמעתי את תומינה המתוקה מדברת. ואנשים לא יודעים הרי שאותנטיות היא באה מיוונית בכלל, זו מילה יוונית, נקראת אותנטיקוס. נכון, והיא מילה, ועוד, לא רק זה, יש גם יוונית עתיקה, זה נקרא אותנטס, שזה בן אדם שפועל על סמכותו הוא, מה שנקרא עושה אדון. אז עושה אדון זה אותנטס, וזה נשמר אצלנו בשפה האנגלית, בעצם המונח התפתח הרי מלטינית וצרפתית לפני שנכנס לאנגלית, אז הוא שמר עדיין על המשמעות המרכזית שלו, כביכול להיות אמיתי ואמין, מקורי, עיקרי, כאילו, זה מה שזה. מעניין, מעניין מאוד, עושה אדון, תזכור, עושה אדון. ועושה עושה אדון, אחלה, זה נשמע לי מעולה, אגב, אני בכרתים ביוון, אז כאילו, מפה זה מגיע. אה, אני כאילו, דוגרי, אני שואל את עצמי, האם באמת לשאול אותך שאלות, או האם לא להפריע ולתת לך לדבר, אני באמת שואל אותך מה, אתה יודע, מה מרגיש לך בלב, כי אין לי בעיה להתקיל אותך תמיד, אה, ואתה יודע, מבחינתי זה לא משנה. אם אתה רוצה לתת לי לדבר, אני אדבר, אם אתה רוצה הנה, לדבר אתה, תדבר אתה. נעמה אנחנו לא רושמת, סובלים מחסר דיבורים, שנינו. זה לגמרי. נעמה רושמת לתת לרן לדבר, כרמל. תראו, גם כשאני שואל אותו שאלות, זה כאילו היה אמור להיות פורמט ראיון. אז אני אולי אגלה נהנה לכם משני סוד. העולמות, אולי אפשר ליהנות משני גם כש... העולמות. רן, גם כשאני שואל אותך שאלות, הרי תמיד זה הופך לשאלה קצרה וזה, אז אין לי בעיה כאילו באמת לפנות פה את הבמה, אבל מה שמעניין אותי, אחד, זה מה זה באמת אותנטיות עבורך, ואיך אתה עם החיים שלך, אני חייב להגיד שאתה מדבר על המון דברים, אני מעניין אותי החיים האישיים שלך. זה האישי, החיים האישיים שלי, אין לי כן, חיים אישיים.
אין לי חיים אישיים. לא, ויתרתי עליהם. טוב, תשמע, ברגע אז שאתה מוותר על החיים האישיים שלך ואתה מתעסק בעשייה, אתה מפסיק להתעסק עם האישיות שלך. אחד הדברים הכי קשים של אנשים בחיים שלהם, זה להיות משרת של האישיות שלהם. וממה האישיות הזאת עשויה? בעידן כזה של שטיפות מוח, מכבסה חברתית תודעתית מתמשכת. האם למוח שלנו נותרה חשיבה משלו? כן, החשיבה משלו שנותרה לו נקראת גם אישיות. אבל בעידן שלנו קוראים לזה אישיות שיעורית. זה מה זה? זה מה שנשאר לך. ומה זה בכלל אישיות? זו עוד שאלה מעורפלת כזאת, נכון? אנחנו שואלים אנשים, מתחילים להסתבך, זה כמו השאלה הזאת, מה זה מיינד? מה זה consciousness? מה ההבדל בין רוח לנשמה? מה האנטומיה של רגשות? אנשים מתחילים להסתבך עם כל זה. אז אף אחד לא יודע להגדיר, אבל משתמשים במילה אישיות כל הזמן כלאחר יד, כמו באותנטיות. אבל כשמנסים לחשוב על זה, זה מסתבך ונדה, אין ממש תשובה, נכון? איך אתה יודע? כתבו על זה ככה ספרים באמזון, כל מה שיש עליו ככה ספרים, אף אחד לא ממש יודע. אבל אישיות זה הסכום הכולל של תכנות תודעתי. זה ההבנה של המציאות שלנו. זה רשת נוירונית אישית. ובקיצור, הנוירונט, החובות האישי שלך. עכשיו, מה זה אישיות שיעורית? זה מה שנשאר לך לעצמך, זה הפינה הקטנה במוח, במכבסה החברתית, איפה שעדיין לא הצליחה לשטוף המכונת כביסה ונשאר שם כתם, זה האישיות שלך. השיעורית, מה הכתם בחולצה שהמכבסה לא הצליחה לשחרר גם אחרי 40 כביסות. ועם המקום המצטמצם הזה, אנחנו נלחמים להישאר אינדיבידואלים. להישאר אנחנו, להישאר עושה אדון, אוקיי? ואז מה עולה לך עכשיו? מיד רגש של אשמה עם קורטוב של בושה ומבוכה. לכולם זה עולה, כולל כבודי. אז מה זה בכלל רגש? אתה מבין, אם אתה עכשיו מרגיש אשמה או מבוכה, או לא מרגיש עכשיו בן אדם קטן, אז הנה עוד אחת מהשאלות האלה, נכון? מה זה רגש? רגש זה התגובה ההורמונלית לאישיות הנוירונית הזאת. שים לב גם, האישיות הזאת היא מיעוטה שייכת לך, והרוב למכבסה. זה אומר שכל פעם שאנחנו מגיבים רגשית, רוב הרגש שלנו הולך למכבסה. אנחנו משלמים אנרגיית חיים, רגשות זה אנרגיית חיים. אנחנו משלמים את זה למכבסה שניזונה מהרגשות שלנו, כמו שמחור ניזון מהזריקה שלו. והאשמה, אחותה התאומה של הבושה, מה הם בכלל? זה עוד שכונת נוירונים במוח שלנו. ותו לא, זה נדלן וירטואלי באישיות, זה לא קיים בשום מקום בחוץ. אתה מבין איפה האשמה והבושה גרות? אז מה אז יוצא? אני רגע, אבל אני רוצה לשאול אותך על שאלה, כי, אבל אתה ואני רוצה מבין שאתה אומר לי חיים לצאת מהפריים. אישיים, שאתה אומר, אני אומר חיים גם יוצא, אישיים, אני גם יוצא אני שואל מהפריים, אותך, כשאתה כדי אומר שהוא יהיה איפה, כאילו כמה נשאר, אז אני אומר לך לא נשאר, כי זה אמרתי לך. אז אני רוצה רגע לצאת מהפריים, אני רגע רוצה לתת לך פה איזה כותרת, כי אני יודע שאתה בן אדם עסוק, ועושה מיליון דברים, ואנחנו פה 3 ימים, אז אני רגע רוצה לחבר אותך רק למה שעולה לפחות לי במיינד שלי, מכל מה שעולה פה בכנס הזה. תשמע, אני חייב להגיד לך משהו, אפרופו אותנטי, כשאני שומע אותך, אני לא יודע אם זה, אני מתה לשמוע אותך, אני אמרתי לך את זה כבר מלא פעמים, שאשתי הולכת לישון הרבה פעמים איתך ולא איתי, כי היא מקשיבה לזה שהיא הולכת לישון בלילה, אבל אני לא יודע אם אני נהיה יותר מבסוט או יותר מבואס, כי אני מבין כמה אני לא שולט בחיים של עצמי, ואז אני אומר, אוקיי, רן יושב שם בקוסטה ריקה, בנה לעצמו בית, כל הבית מאכיל את עצמו, הוא בנה לעצמו סיסטם כזה מיוחד, בסדר, זה האישיות, רן, בן אדם באמת יוצא דופן, מה אני האדם הפשוט, בסדר, אני שם את עצמי בהכללות פה, איך אנחנו מצליחים ליצור לעצמנו חיים שאנחנו רוצים, כשאנחנו כל הזמן מוסללים, ואנחנו כל הזמן, אתה אומר את זה, נשאר לי קמצוץ של אישיות. אז מה אני עושה עם הדבר הזה, ואיך אני מייצר לעצמי את החיים שאני רוצה, ואז אני יוצא מהפריים, ואני רוצה שתדבר על זה, ואם אתה צריך אותי, אז תקרא לי. תראה, אני פה עם וידאו פתוח, אבל. שים לב, השאלה שלך היא כולה באה מהבושה והאשמה, כי בעצם אם לא היו את התחושות האלה, אני הבן אדם הקטן, מה אני כבר יכול לעשות?
אתה כאילו מתבייש באיזה, מה רן שם גר לו בקוסטה ריקה באיזה משהו, מה אני בכלל יכול לעשות, איך אפשר להיות כזה? לא, אז אני אומר, גם אני יכול לעשות את זה, אבל אני אומר, איך מייצרים את זה? האם כל בן אדם צריך לשבור ולקחת ולשים סימן שאלה על כמעט כל דבר שהוא רואה היום על בכל מקום? 96% מהדברים שמתרחשים לאדם ממוצע בעולם המערבי בחיים, הם בכלל לא באו ממנו. תסתכל סתם על תואר אקדמי. אנשים לומדים לתואר בכמעט רוב המקצועות, לא בכולם, אבל בכמעט כולם, 90 ומשהו אחוז מהחומרים הם תיאורטיים, והם נחתו מהמסד הנתונים האוניברסיטאי, אף אחד לא הלך לבדוק ולחוות את זה. אז אנשים, מה הם עושים? תואר בהקלטות? בזה הם עושים. אז אותו דבר כאן, כל הדברים שיש לנו בחיים שלנו, הם ניתנו לנו, נמסרו לנו, קנינו אותם, רכשנו אותם, בכל מיני צורות, אבל אף אחד מהם לא בא מאיתנו. אנחנו לא מייצרים את המכוניות שלנו, לא מייצרים את השירים שלנו כמעט. רובנו הגדול לא בנה את הבית שלו בעצמו, לא מכין את האוכל שלו, הכל אתה הכל תלוי ב. אתה מבין? ואנחנו גם מתלוננים על זה, כאילו מה? יש אנשים, בעלי תושייה, שהבינו שיש פה 8 מיליארד צרכנים, 9 מיליארד צרכנים, והם מתעצלים לייצר בעצמם דברים, בוא נתחיל למכור להם ונייצר להם. זה כל מה שזה, אז אני לא מסתכל נגיד על האליטות האלה, so called, בעלי הקונצרנים והארגונים הגדולים, בתור אנשים רעים או משהו. הם אנשים שהבינו את העיקרון, והעיקרון הוא מאוד מאוד פשוט. יש לך ארמון, אבל רוב האנשים גרים למטה במרתף. ואנחנו צריכים להבין שכולנו קיבלנו פה מנדט. קיבלנו פה מנדט, והמנדט הזה חופר לאנשים בראש כל היום בדמות מה שהם קוראים לו חוסר שביעות רצון. בדמות מה שהם קוראים לו חוסר שקט, בדמות מה שהם קוראים לו הפרעות שינה, בדמות מה שהם קוראים לו אפילו חרדה. למה? כי זה הנוירון היחיד במוח שעוד נשאר לנו, האישיות השיעורית, שמנסה לפרוץ את הקופסה שלה ולהגיד, אתה לא יכול להירדם בתוך החיים שלך. אני הולכת להפריע לך לישון, אני הולכת ליצור בך אשמה, בושה, חרטה, חוסר ערך, רק כדי שתתעורר על עצמך ותחפש מאיפה באת, מה אתה בכלל עושה פה, ולאן פניך מועדות. הנוירון הזה, זה החלק הקטן שעוד נשאר לרוח הקדושה שלנו, לנג'ס לנו בפנים, ולהגיד, אני לא באתי להתעורר אתמול בבוקר גם מחר. אני לא באתי לזה, ולכן אני אציק לך, אני אצור בך חוסר שקט, ואני אשגע אותך עד שתשנה את התוכנה. ולמה כדאי לנו לשנות את התוכנה? כי כשאתה מחליף את התוכנה, אתה מחליף את התמונות שאתה רואה. כשאתה מבין שהתמונות שאתה רואה הם ביטוי המציאות שלך, סוף סוף אתה עובר בדירה במוח שלך מהמרתף לארמון, מחדר הכביסה לסלון. ואז אתה מתחיל לחשוב חדש. כי המוח שלך מתחיל להגיב מחדש, ובשביל זה צריכים לפנות זמן. יש את העניין הזה של הזמן. אנחנו צריכים לפנות זמן להיכנס כל יום לפגישה עם אלוהינו. לא ללכת לאיזה מקום, להתכנס אל תוכנו. אנחנו יכולים לעשות את זה בפארק, במגרש החנייה. יכולים לעשות את זה בפקק. אנחנו יכולים לעשות את זה על החוף. אנחנו יכולים לעשות את זה, אני הייתי עושה את זה, אתה מבין, הרי מאיפה הגעתי לכל הדברים האלה? אני הייתי גם פעם בן 20 וגם בן 16 וגם בן 25 ו-30. אני הבנתי משהו, והבנתי שאני צריך להשקיע זמן, ואז אמרתי, רן, אין לי זמן. אני כל היום רץ מפה לפה, כי מישהו דאג שאני אשרוד, ואפילו אין לי זמן לעשות כלום. אז אמרתי, אוקיי, אבל יש לי אישיות שיעורית בתוך הזמן. יש לי פה 5 דקות שאני מחכה, וכאן 10 דקות של זה, ופה רבע שעה מתה, עד ש... אז אני לוקח את כל הדקות האלה, ואני מתחיל להיות מאסטר. של מה? דמיון. מה זה דמיון? דמיון זה הבאה לכדי דמות. זוכר? התמונות שאתה רואה. ודמיון לא מצריך עיניים. אתה יכול לסגור את העיניים ולראות יופי של תמונות. ולא רק זה, לסגור עיניים זה לא קשה, אתה רק צריך להפיל את האפפיים. בום, הם נופלות, אתה אפילו לא צריך להתאמץ. כוח המשיכה דואג שהם יפלו.
ואז, כאשר אתה מדמיין, אתה מג'ישן, למה? דמיון, imagination, I am mag, מג'ישן, מג, מגיסטר, בלטינית, מכשף. זה המילה הזאת, אבל חטפו לנו את זה. הפכו את הדמיון לנחלתם של חלשים, הם מסובכים, ילדים קטנים, פרדס חפלים ואנשים על חומרים, זה מה שעשו, אתה מבין? חטפו לנו את זה. אבל אומרים לי, אין לי זמן, אני אומר לו, חבר, יש לך מלא חלקים ביום שהם חלקים מתים, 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 אתה לא עושה בהם כלום. אם אתה תהפוך להיות מאסטר של הדמיון, לא סתם עשיתי גם יומיים שלמים, אנשים פה, אנשים פה. מאסטר של הדמיון. עשיתי יומיים שלמים בארץ, נקרא מאסטר הדמיון. תסגור את העיניים ותלמד להתנתק מצקצוק הזמן, להתנתק מהסביבה שלך ולהתכנס פנימה לאדון ישותך. ושם במקום הזה, המוח שלך מתחיל להגיב מחדש. הרוח שלך מתעוררת מתרדמת השעמום ומתחילה למלא אותך בתחושה שמרגישה נכון. ומה יקרה אז עם האור הזה שידלק פה בחדר? האור הזה ימחק את הבושה. כי כשאתה עתיר דמיון אתה לא מתבייש. כשאנשים מדמיינים שהם מצליחים, שהם מדמיינים שהם השיגו את החלום שלהם, שהם מדמיינים, והם משקיעים בזה כל היום. כל פעם שיש להם 10 דקות, רבע שעה, חצי שעה, 20 דקות פה, לפני השינה, איך לפני שהתעוררת, הלכת לשירותים, יש לך עצירות? מצוין, הזדמנות נהדרת. סגור את העיניים, קח נשימה ותעוף. אז מה קורה? אתה לומד למחוק את האשמה, את הבושה, ואז החיים שלך הולכים להשתנות. למה? כי המציאות שלנו מוחזקת רק על ידי האישיות שלנו. והאישיות שלנו שוות ערך למה? לאנשים, למקומות, לדברים, לזמנים, לאירועים בחיים שלנו. כל מה שחשבנו לכדי מעשה. זה מה שמחזיק את המציאות שלנו במקום, שלא תתפרק. ואיך אני יודע את זה? כי האנשים, המקומות, הזמנים והאירועים האלה לא היו בחיים שלך, אם הם לא היו קודם כל במוח שלך במחשבה שגורה. כי אחרת מה? היית קם בבוקר ואומר, להסתכל על אשתך ואומר לה מי את? היא קיימת וגרה אצלך במוח עוד לפני שהתעוררה. ולפני שהתעוררת היא הייתה אצלך במוח, כי אחרת היא תהיה לך זרה. אז אם נחליט עכשיו במחשבה חדשה, לוותר על האישיות שלנו, במכבסה החברתית הזאת, מה יקרה אם נחשוב אחרת ונוותר על הבושה, על האשמה? חלק מהחיים שלנו ישתנה מיד, בגלל שהרגשות האלה שמחזיקים אותנו נעולים בפחדים, מוחזקים כולם על ידי מחשבה. והדיירת הזאת היא דיירת שקיבלה אישור לחיות אצלנו תמורת הורמונים של פחד, תמורת כימיה של חרדה, תמורת אורגזמה של שיתוק. אנחנו הפכנו להיות מכורים. אנחנו צריכים אבל לזכור שהמציאות שלנו היא תמיד ביטוי מאוחר למה שאנחנו חושבים, מרגישים ועושים בסדר הזה. ולכן תחושה ורגש הם משניים, כי רגש לא יכול להופיע, אלא אם כן חושבים עליו תחילה. לכן אנחנו צריכים להשקיע במחשבות. אנחנו צריכים להיות בעלי נכסים תודעתיים, בעלי נכסים מחשבתיים. אנחנו צריכים להשקיע את הזמן הפנוי שלנו, וגם אמרתי, ראיתי כמה זמן פנוי יש לנו, אנחנו פשוט לא מבינים את זה. יש לנו מלא זמן פנוי, לכולם יש את זה. גם כשהייתי מנכ"ל של חברה גדולה, היה לי רגעים מתים בערימות. מה עשיתי איתם? למרות שהיה לי חליפה ועניבה, במקום להגיב לאירועים, לדירקטוריון, ל... ל... למאזן. הייתי אומר למזכירה, יש לי רבע שעה, הדלת שלי נסגרת עד הפגישה הבאה, מי שנכנס מפוטר. סוגר עיניים ורואה את הפגישה הבאה בצורה הכי מיטיבה שיכולה רק להיות. הייתי יודע שיש לי בערב פגישה חשובה, הייתי נכנס ברבע שעה שהייתי מגיע לפני או 10 דקות לפני בחנייה, סוגר את העיניים ורואה את שותפי לפגישה אומר לי בדיוק מה שאני רוצה לשמוע. ולא רק שהוא אומר לי את זה, הוא גם שמח ורוצה בזה. וכאשר הייתי הופך להיות מאסטר בזה, הייתי פתאום פותח את העיניים ממש לפני הפגישה, והייתי בכלל המום מזה שאני עדיין במכונית. אני כבר הייתי בראש בפגישה. הייתי צריך לעבור אינטגרציה עם הדלת בשביל לפתוח אותה ולצאת לפגישה. אז מה זה אומר? זה אומר לקדש את המחשבות שלנו.
ולהבין שהמחשבות שלנו זה לא אויבים. המחשבות שלנו זה הזדמנויות אם נלמד לחשוב בעצמנו. גם אם נשארנו רק כתם אחד בחולצה בתוך המכבסה, ולאט לאט אנחנו נגדיל ונגדיל ונגדיל את השכונה הזאת. ואז נמצא איזה מין סיכוי מתמשך למה שנקרא לרומן האהבה בינינו לבין המחשבות שלנו. ונוכל לאהוב את זה, או להתחיל את הפרויקט הזה, גם נשאר לנו רק נוירון אחד. נוירון אחד שיצמח עד אינסוף לשדה אינסופי. כל מה שאנחנו צריכים לעשות זה לאהוב את עצמנו, את מה שאנחנו עכשיו, ולהפסיק לחיות ב-what if ו-should haves. לעולם לא לענות את עצמנו, כי זה אומר שאנחנו ממקדים אנרגיית חיים ורגש בעינוי, ולכן אנחנו הולכים לחוות את הביטוי של העינוי הזה מחר, מחרתיים. לעולם, לעולם לא לענות את עצמנו. לעולם לא להשוות את עצמנו לאף אחד אחר. כי ברגע שאנחנו משווים את עצמנו למישהו, אנחנו איבדנו את האותנטיות שלנו. אין עוד אחד כמוך וכמוני בכל היקום כולו. לכן, אהבה עצמית, זה המפתח לאותנטיות. היא לא קשורה לאיך שאנחנו נראים, אלא לכל מה שיש בנו. וואו. ולכן, אז אתה יודע מה? עצמנו אני אהבה, רגע כי רוצה, אין כמונו. אני רוצה אין לאתגר כמונו. אותך. אני רוצה לאתגר אותך. לאתגר אותך, זה לא כזה אתגור, כן? אבל קודם כל יש פה הרבה שאלות על איך משחררים את המחשבות הקטנות, והאם הדמיון יכול לעקוף הכל, ובאמת הכל. מה עושים שאנחנו לא כל יכולים. העולם שיש לנו מדומיין, הרי אנחנו דמיינו את חיינו לידי ביטוי. אנחנו יכולים לעקוף הכל עם דמיון. לא רק לעקוף, גם אז לפרק הכל ולבנות מחדש. אז תגיד לי, עכשיו בוא ניקח אותך, אתה יודע מה, לפני 20, 30, 40 שנה, אני לא יודע מתי זה היה. קודם כל, אני ממש אשמח לדעת מה היה רגע המפנה שלך. למי שלא יודע, אז רן, אתה הקמת את כל הבריאות אלטרנטיבית, משלימה, נכון? בכללית, איפה זה היה? בקופת חולים כללית? בתקופה היא, באמצע שנות ה-90, זה היה בכללית, כן. בכללית, אוקיי. והיית, אתה יודע, בחיים הרגילים, so called, של כולנו. אז אחד, אני ממש אשמח לשמוע האם היה לך נקודת מפנה, ואם כן, מה גרם לזה? ושתיים, מה התרגול היומיומי שבן אדם צריך לעשות? ואם יש לך תרגיל, אתה גם יכול להעביר עם משהו, אם אתה רוצה, כמובן, אתה לא חייב, אבל אם יש לך איזה תרגול, שאם אני אתמיד בו, פשוט, שבן אדם מהשורה הרגילה יכול לעשות, אז איך אני בעצם עושה את השיפט הזה? זה שיפט גדול, זה אומנם אולי משהו קטן, אבל, ולאורך זמן אני צריך להתמיד, אבל אני רוצה, כולנו רוצים לעבור איזה שיפט. How do I do it? תחשוב רגע, שנייה, איזה חשיבות יש לשיפט קטנטן במסלול הנהיגה שלך על כביש החוף. זה ההבדל אם אתה נוסע ישר ותגיע לידך, או תיכנס בעוד 40 מטר בגדר. איזה חשיבות יש לחצי מעלה, חצי מעלה, מתוך 360 המעלות של המצפן, חצי מעלה של שיפט במצפן הספינה שיוצאת מישראל בדרכה לספרד. במצב חצי התמדתי, מעלה. במצב התמדתי. חצי. גם אם היא זזה חצי מעלה, ונשארה בחצי מעלה הזאת לזמן מסוים, שתכף אני אגיד אותו, המסלול הוא סט. זה כבר לא אותו טיימליין. זה כבר לא אותו גורל. לכן אנחנו לא צריכים לעשות שינויים עצומים בחיים שלנו, לבעוט בחתול ובכלב, בבן זוג, ולשבור את הכל וללכת בהכרח. אנחנו צריכים להבין שהאנשים, הנסיבות שנמצאים סביבנו, הם אוהבים אותנו לקיום, כי הם ילדי מחשבתנו. אנחנו תמכנו בהם ברגש ובאנרגיה, והם צמחו ונבטו לתמוך בקיום שלנו. לכן אין שום דבר סביבנו שהוא לא תוהד עם הרטט שלנו, וכל ניסיון שלנו להוקיע את הסביבה, ייגמר בכעס ובסבל שאותו אנחנו מרגישים, ורק בנו הוא פוגע. ולכן אין מקום להוקיע אף אדם, שום אירוע ושום דבר, כשזה נכניס בך כעס וסבל, כי זה מה שהמכבסה רוצה. זה משהו שאנשים חייבים להבין. אנרגיית החיים, שאם היא מוסתת לרגשות לא מטיבים,
היא פוגעת באופן קשה ביכולת המיקוד והבריאה שלנו, כי אנחנו מפוצלים תודעתית, ולכן מושקעים גורלית בקו חיים שלא שלנו, אבל אנחנו רוכבים עליו תחת כפייה. אתה מבין? אוקיי. עכשיו, once מבינים את זה, צריך להתחיל לחיות במינימליזם תודעתי, אני קורא לזה. אם אנשים רוצים להתחיל לאסוף כוח בריאה, קוראו לזה פעם בעת העתיקה, להשיב את הכוח הביתה. הם צריכים להפסיק, לתת מיסים רגשיים, קרי, תשומת לב בשפת הרחוב, לאנשים, מקומות, דברים, זמנים ואירועים סביבם, שהאינטראקציה איתם מוציאה אותם משלוותם, משמחתם, מהנועם שלהם, והם מרגישים מדולדלים באנרגיה באינטראקציה איתם. מאוד חשוב להבין את הדבר הזה, כי זה העיקרון הראשון שאם בן אדם לא עושה אותו, כאשר הוא יושב להתמקד במה שהוא רוצה, אין לו כוח יצירה. כל האנרגיה שלו מפוזרת בסביבה, והוא ממשיך לשלם מיסים רגשיים לכולם. לכן, דילול תודעתי. שימו לב, תסתכלו על החיים שלכם, תעשו גם רשימה אם צריך. כל מה שלא מעלה לכם תרטת לשמחת העצמי, לאהבה עצמית, לשלווה ולנועם, כל מה שנועל וחונק אתכם, כל מה שמכביד עליכם, כל מה שמכעיס, מפחיד, מצמצם, תתחילו לשחרר מהחיים שלכם בצורה הבאה. מאוד פשוט. תפסיקו להגיב לזה. כמו שמתנהגים למטריד בוואטסאפ או בטלפון. לא חוסמים אותו אפילו. פשוט לא עונים, לא נכנסים לשיחה, נקודה. גם חסימה זה תגובה. לא עושים את זה. פשוט מתעלמים. ממה זה מתעלם? שימו לב, אתה יוצא מהעולם. זה נקרא להתעלם. אתה נעלם, קרי יוצא מהעולם ההוא, ונכנס לעולם אחר. וממה העולם החדש שלכם יהיה עשוי? לרכז ולהתחיל לטפח, כן, גם שזה במשפחה שלך. לקיים ולהתחיל לטפח סביבכם אנשים, מקומות, זמנים ודברים, אירועים, שמביאים תחושה של שלווה, שמביאים תחושה נכונה, שמביאים פנימה פתיחה, שמחה, אהבה, רצון לחבק את זה, רצון להישאר בזה, הרגשה של אנרגיה, הרגשה של אופטימיות ואהבת המחר. once אנחנו עושים את זה, אנחנו מחזירים את הכוח הביתה, אנחנו מתחילים לתרגל את זה כל יום, בדברים קטנים ככל שיהיו, אנחנו מתחילים להתעצם בתודעה, ולהתחיל להגדיל את השכונה המנוונת הזאת, שנקראת אהבה עצמית. ולהרחיב את הכתם הזה, אישיות שיעורית, ולהפוך אותו לווירוס, שישתלט על כל המחבצה. ואת זה עושים בצעדים קטנים, כמו קברניט של ספינה גדולה, ספינת חיינו, שלא מזיז את הספינה באופן קיצוני, באגרסיביות. הוא מזיז אותה בעדינות, כדי שהנוסעים אפילו לא ירגישו ששינו את היעד. וכאשר הנוסעים לא מרגישים שמשנים את היעד, אז אנחנו מתייחסים לספינת חיינו, בדיוק כמו שאמא אוטומטיקה בענן עושה לנו, כל פעם אוכלת לנו בקצת, בלי שנרגיש. ככה אנחנו עושים את זה. אנחנו לא צריכים לשנות את החיים שלנו דרך משברים, דרך כאוס. שזה אגב הנשמה שלנו עושה, כאשר הלכנו לישון ונרדמנו. אז אנחנו מקבלים את זה בראש, מה שנקרא. אבל אנחנו יכולים לעשות את זה בנועם, בשלווה, בשמחה, ברוגע. once עשינו את זה, התחושה היא תהיה כזאת, היא מאוד פשוטה. אנחנו נקום בבוקר, יהיה לנו כוח, לא נדע מאיפה. נשען מעט מאוד, יש לנו אנרגיה. למה? כי האנרגיה שלנו חזרה הביתה. אנחנו עכשיו קמים בבוקר למשהו שאנחנו רוצים לעשות. לדבר עם אנשים שאנחנו רוצים לדבר. אנשים שלא, הסביבה שלהם, לא מטיבה איתנו, כל אחד, לפי מיטב הבנתו, יפסיק להעניק לזה תשומת לב רגשית. ברגע שאתה מתעצבן ממשהו, אתה משלם בחייך
תבין, עצבים וכעס יוצרים בגוף ביטויים פיזיקליים של כעס, שאנחנו קוראים להם ברשימה אינסופית של מחלות. ולא סתם אמרו פעם ביפן, אתה אולי יכול לספור את הגרגרים בים, על החול, אבל לא את צרות האדם. לכן אם אנחנו נהיה מושקעים בגרגרים, אנחנו לעולם לא נסיים עם זה. אנחנו צריכים להיות מושקעים במה שמשמח אותנו, ולא בתוצאים הישנים של מחשבה ישנה שאתמול חשבנו. היא לא מעניינת. לכן כל פעם שאנחנו מתרכזים, אנחנו מפעילים עוד פעם נוירונט ישן, ואנחנו ליטרלי מקצרים את חיינו. ואז, כשאתה מרגיש ככה, ויהיה לנו, כשנעשה את התהליך הזה, אנחנו נתחיל להרגיש שאם אנחנו עושים אותו נכון, יעברו הימים, אנחנו מתעצמים בתודעה. אנחנו נעשים שמחים יותר, רגועים יותר, שקטים יותר, ויש לנו יותר אנרגיה. ואז, באופטימיות המזהרת הזאת, אפשר לקחת זמן ולסגור עיניים, ולעשות את הדבר הבא. איך אני עכשיו מרגיש? איך הייתי מרגיש? עם הדבר שאני רוצה הכי בחיים שלי, היה בא עכשיו לפתחי. איך זה מרגיש? לסגור עיניים ולהתחיל לעשות עם זה אהבה. זה הכל. זה כל מה שאתה צריך לעשות. יש אנשים שיגידו לי, אני לא יודע מה אני רוצה מהחיים שלי, וזה בסדר גמור. אז אני מיד שואל, איך הרגשת בהיסטוריה שלך כשמשהו קסום בא לפתחך? הצלחת במשהו, מישהו נתן לך משהו, עזרת למישהו, ואתה רואה את השמחה בעיניים שלו, אפילו אם הצלת חתול, זה לא משנה. קח את התחושה הזאת ותתחיל לעשות איתה אהבה. ותתחיל לייצר בתחושה הזאת נקודת נוירון אחת, שתהפוך להיות נבט. כל פעם שיש לך זמן, סגור עיניים ותעצים את ההרגשה הזאת. זה כל מה שאתה עושה. אתה עושה אהבה עם הרגשה טובה. עם זה אתה עושה אהבה. אנשים שיש להם חלום, יש להם, זה לא משנה איזה חלום זה by the way, בגלל זה קוראים לזה גם חלום. חלום לא מוגבל על ידי התפיסה שלנו. פשוט סוגרים עיניים, באמצע היום, לפני השינה, אחרי ארוחת צהריים, לפני פגישה, לפני אימון טניס, כשהילדים טיפה בפארק ועכשיו הם רצים ומשחקים ואתה סוג של בובה ממתינה באוטו, אני יודע מה, במקום לדפדף בטלפון, סגור את הטלפון כי זה לא בא ממך. שים אותו, זרוק אותו, תשאיר אותו בבית, לא יודע מה תעשה. סגור עיניים ותתחיל לייצר את הסצנה שלך. והסצנה הזאת היא נפלאה, מוגזמת עד לאין שיעור. אקסטראורדינר, מזעזעת במוגזמות שלה. למה? בגלל שזה הדרך היחידה להעיר אותנו משלוותנו, הרדומה והמנומנמת, שאומרת מה אפשרי ומה לא אפשרי, מה כדאי ומה לא, מתי זה יקרה, אם זה יקרה, אם יסכימו לי, לא יסכימו לי, הגיוני או לא הגיוני. כל הדברים האלה שייכים לאמא האוטומטיקה, שייכים לאישיות שלוקה בהגיוניטיס כרוני, מחלה מדבקת, סוג של וירוס חברתי. עכשיו מה? once אתה עושה את זה, ואתה עושה את זה כל יום, פה 5 דקות, פה 10 דקות, פה אם היה לך מה שנקרא זמן, חצי שעה, אתה תהפוך את השכונה הזאת לזיכרון. היא תהפוך להיות משהו מוכר, כי אתה הפכת את זה להרגל. כל ההרגלים שאתה זוכר אותם, שמוכרים לך, הם כולם עובדות. תראה לי עובדה אחת בחיים שלך שלא עונה לתנאים האלה, אני מיד סטודנט. העובדות זה כל מה שאתה מוכן לקבל כאפשרות, או שאתה יודע איפה זה נמצא בחיים שלך להצביע, לגעת, להריח. לכן יש אפשרויות עובדתיות שעדיין לא התגשמו, אבל הן ברורות לך כשמש שהן כבר בחייך. וזאת השכונה הזאת שעכשיו אנחנו מגדלים. מה הגוף עושה? סליחה, מה המוח עושה? למוח שלנו יש משוואה אחת. אנחנו נולדנו רק עם משוואה אחת, וזה מדהים שאנשים עושים תואר PhD במתמטיקה, אבל את המשוואה הזאת הם לא מכירים. והמשוואה הזאת היא כזאת, זה השאיפה של המוח. זאת השאיפה שלו, הוא לא נמצא בשביל שום דבר אחר. להיות מוכן, לאפשר לנו את ההזדמנות, להיות מוכן, לחוות את כל המחשבות שלך, כחוויות, התנסויות במקום הזה, שים לב, ללא יוצא דופן ומקרים מיוחדים. אז מה זה אומר? זה אומר שהמשין הזה, המחולל הזה כאן,
הוא שואף להביא מחשבה להתנסות, רעיון להגשמה, דמיון להתגלמות. זה מה שהוא עושה כל היום. עכשיו, אם אנחנו לא עושים את זה, אין לנו שקט פה בפנים. אנחנו כל הזמן running around, בגלל שהאנרגיה הזאת מחפשת ביטוי להתפרקות, ביטוי להגשמה, כי זה חץ הבריאה, אנחנו לא יכולים להפוך אותו. אנחנו קיבלנו אותו וזה כמו חרב. אם אנחנו לא יודעים להשתמש בה, אנחנו יכולים לפצוע את עצמנו במה שנקרא תסכול, אשמה ובושה. לכן, המציאות האישית חייבת להיות דינמית. ואם אנחנו לא משתמשים בדמיון ככלי הדינמיקה, אנחנו נעולים בעבר בכלי הבשר. ולכן, נתתי לך את כל הכלים כולם. ככה עושים את זה. ככה עשיתי את זה בעצמי. וכשאתה שואל אותי מה היה רגע התפנית שלי, אני יכול להגיד לך, זו שאלה מעולה. זה בהסתכלות ברטרוספקט, זה היה אוסף של כאלה. אני לא יכול להגיד שזה היה רגע אחד או שניים וגם לא שלוש. זה היה אוסף של כאלה שהפך להיות סוג של כדור שלג של נקודות מפנה ואירועים מכוננים, ברגע שאני הסכמתי להתגלגל עם הכדור הזה בלי לפחד. ואז אם אירוע מכונן אחד קרה לי, ואחר כך רק אחרי חודשיים או שלושה עוד אחד קרה לי, ככל שהסכמתי להיות בתוך הכדור הזה ולהבין שדינמיקת השינוי זה הסיכוי היחיד שלי לחיות, כי כל מה שלא משתנה אתה יודע מה קורה לו, אז הסכמתי להתגלגל עם זה, ואז דינמיקת השינוי הביאה לי רצף רגעים מכוננים במהירות גבוהה יותר וגבוהה יותר וגבוהה יותר וגבוהה יותר, וזה נקרא עלייה ברטט. כשאתה חי בפאסט טיים, אתה לא מרגיש שעברו שעתיים, בשבילך זה שנייה. למישהו אחר שבוע נמשך כמו שנה, לך שבוע נמשך כמו שעה. ולכן רצף האירועים הזה הלך והתגבר, הלך והתגבר, והגעתי למצב שאני חווה רגעים מכוננים כל כמה ימים בערך. אז זה התחיל בזה, שקמתי בבוקר, תל אביב, הייתי אורבניסט, איש עסקים, מנהל, מנכ"ל, דיקן ועוד כל מיני תארים, בגיל 29 אולי, משהו כזה, קמתי בבוקר, הסתכלתי על כל מה שיש לי, על הדירה המפונפנת, על כל זה, והצרבת עוד פעם הזכירה לי, שאני כועס, שאני מפחד, שלא נעים לי. ואז הבנתי שהצרבת הזאת מלווה אותי כבר איזה חצי שנה לפחות ברציפות, ואם אני צריך לעמוד בדירה המפונפנת שלי עם הבלנדר והג'וסר המפונפנים, וצריך לעשות לעצמי מיץ תפוחי אדמה או מיץ כרוב, כי זה או זה או לקחת מלוקס, או לנטון, או את כל הרעלים האלה, אז אמרתי, רן, מה יעזור לך כל הפוזיציה הזאת שאתה נמצא בה בחיים, כשאתה צריך לשלם על זה ברגשות שמחסלים אותך. וזה היה רגע מכונן. עמדתי במטבח, אני זוכר את זה עם הכוס כרוב, לא טעים, by the way, תנסה, לא טעים. מציל לך את הצרבת, amazing, אבל לא טעים. למה? כי הוא שווה ערך לחוסר נוחות שלך, אוקיי? ואמרתי, עד כאן. הלכתי לדירקטוריון, שמתי מפתחות, עוד דירקטוריון, שמתי מפתחות, עוד איזה הוועדה מנהלת עוד מפתחות, ותוך 3 שבועות עזבתי את תל אביב. אוקיי? וזה לא, תל אביב זה לא העניין, אלא הייתי צריך לקחת לעצמי פסק זמן, כי הגיעו מים עד נפש, מה שנקרא. אבל לא חייבים להביא את עצמנו למקום הזה. אפשר לעשות את זה בנועם. אני פשוט הייתי צריך לקבל סתירה, בגלל שהנוירון היחיד שעוד נשאר לי כאן, ומסרב להתקבס במכבסה, אומר לי, אני רק נוירון אחד, אבל אני אתיישב לך בקיבה. אני אשגע אותך, עד שאתה לא תקשיב לי. ואז מה? כפי שאתה רואה, even in the minority of one, the truth is still the truth, ומצאתי עצמי יושב על חוף ים בקיסריה, בלי עבודה, מסתכל על הים, וחושב. ואז אני מסתכל על הים וחושב, ואני רואה אנשים גולשים על הים.
ואני חושב לעצמי, רן, איך יכול להיות שאתה ממשפחה של אוהבי ים, שנולדתי בתוך המים עם סנפירים ועם זימים במקום ריאות, הגעתי למצב שאני לא זוכר איך הים נראה ואיך הוא מריח. והנה אני יושב מול הים, איך הגעתי לשם? הנוירון הזה הביא אותי לשם. אז לקחתי גלשן וחזרתי לים. ומהנקודה הזאת התחלתי להסתובב בעולם, כי זה מה שגולשים עושים. והתחלתי לראות דברים ולהריח דברים ולפגוש אנשים שמבחינתם החיים הם חוויה אחרת לגמרי. ומתוך זה נוצר גל של שינויים, שאיפשהו התחיל לקראת גיל 30, and here I am today. אתה מבין? אז זה דוגמה לרגע מכונן. מה, הערת לי כמה נוירונים, אני חייב להודות. אה, לא, אני אגיד לך למה, אתה נוגע בנקודה, אצלי לפחות, כל כך רגישה, כי אמרת, נולדת עם זימים וזה, ואני מרגיש שאני אילותי, גדלתי באילת, צללתי כל הילדות, ואני חולה על הים, ואני כאילו, ואני אומר, איך זה שאני עוד לא גר על המים, ככה, מילימטר, על המים, זה מה שאני רוצה, ואני אומר את זה כדי שכל אחד פה רגע ינסה לחשוב גם על הנוירון, שזה העיר אצלו אולי, וינסה לחשוב מה הדבר שהוא היה רוצה. אתה מבין, אנחנו מתחתנים עם מערכות אמונה והסכמים, שלא נותנים לנו את המינימום של הגמול, אם אפשר לקרוא לזה, שזה הרגשה טובה ותחושה של שלווה. ואנחנו כל כך התבלבלנו עם זה, שאפילו התחתנו לדוגמה עם אישה, שהיא גם כן מייצגת מערכת אמונות והסכמים לפעמים, והיא יכולה להיות בן אדם מהמם. אבל אנחנו גרמנו לה להבטיח לנו שהיא הולכת לאהוב אותנו כל החיים. מה דעתך להבטיח לעצמך שאתה הולך לאהוב אותך כל החיים? למה בכלל הטלנו את האחריות הזאת על מישהו אחר? ואחר כך גם לכעוס שנמאס לה ודי לה כי היא רוצה משהו אחר? אף אחד לא מסוגל לעשות את זה בשבילנו. אין ביקום הזה אפילו ישות על אחת שיש לה כוח לאהוב אותנו מלבדנו. אם אנחנו מצפים מבן תמותה, מהממשלה, מהצבא, מחברת חשמל או עירייה לאהוב אותנו ולדאוג לנו, איך אתם חושבים שזה ייגמר? לחפש אושר אצל אחרים זה למצוא אומללות ולאבד את האותנטיות שלנו, כי ממילא כולם הולכים לאכזב אותך, בדיוק כמו שהאכזבת את כולם, נכון? כמה אנשים התאכזבו ממך בגלל שאתה לא מה שהם ציפו, וכמה התאכזבו מחושר ההתחשבות שלך ומהאישיות שלך. אתה מאכזב אנשים כל הזמן. זה לא חדש, זה קלטת בלופ. זה עוד מכבסה שעושה לך עוד סיבוב לפני סחיטה, לא? וכשתבין את זה, שזה אפילו לא אתה, אלא האישיות הזאת במכבסה, מיד אתה עובר מהמרתף לארמון. וזהו, ואז השתדרגת, אתה מבין? כי אז, אם אתה האל של חייך, ולא עכבר במרתף שלהם, ואם אתה מלך לעד בארמון שלך, ולא עוד איזה רגש חולף ובליפ הורמונלי בחדר הכביסה הזה, אז אנחנו צריכים גם להיות נכנים באחריות להתנהג ככה. כי אם אתה אכן האל של חייך, אז האושר שלך תלוי באף אחד מלבדך. ואם אתה האל הזה באמת, אז אתה תמצא אהבה קודם בתוכך, והנה נולדה לה אישיות חדשה. רן קליף, מי כמוך. תשמע, אני, וואו, אתה יודע מה עובר לי בראש? מה עובר לך בראש, עופר? בוא תחזיר את האנשים, רן, שלא ישברו את הכלים בבת אחת, ובאמת ייקחו איזה משהו אחד קטן, כמו שאמרת, להתעלם מהודעות. אני רוצה להביא את זה לרמה הארצית. להתעלם מהודעות שאני מאוד התחברתי. דיברת על זמן עם עצמך, שזה הזמן הכי משמעותי בחיים שלנו, הזמן עם עצמנו, ומאוד אהבתי לקחת את זה בשיעורים של זמן, שאריות של זמן שיש אתה לנו. יודע, אני אגיד לך משהו, זה כל אבל כך נכון מה שנייה שאתה אחת, אומר. שנייה, אני רוצה שבאמת תעזור לאנשים לסיים את הסשן הזה עם סדר, כי אנשים, אתה יודע, גרים במקומות שלהם, וגם אני נמצא במקומות שלי, בוא נעשה את זה בבייבי סטפס. מה השניים, שלושה בייבי סטפס שאתה יכול לסכם שים מהסשן לב, הזה? מה שאתה אמרת זה קודם כל דברים גדולים, רוב האנשים אפילו לא עושים את העניין הזה. אני גדלתי בבית שבו שני ההורים עובדים בשתיים שלוש עבודות.
והם touch and go, כזה נכנסים, מחליפים בגדים וביי וכזה. ואני זוכר את זה שאבא שלי, למרות שעבד בשתיים שלוש עבודות, היה לו את הרגעים שאסור להפריע לו. זה לא הולך שהוא הולך להרביץ לך או משהו. הוא מסתכל לך בעיניים ואומר לך, בן שלי, עוד חצי שעה אני איתך. power nap. עכשיו, אני לעצמי. ואז הוא היה נכנס להתקלח, יוצא החוצה, שם אוזניות של פיליפס, פעם היו כאלה עם כבל עבה, מתחבר לפטפון, שם שם איזה תקליט שאסור לגעת בו, ואני אגב לא ידעתי מה התקליט הזה בכלל, עד שגדלתי. ומסתבר בדיעבד שזה היה תקליט ללימודי אנגלית, ככה הוא למד אנגלית כי הוא רצה להתקדם. הוא היה סוגר את העיניים שלו, וכדי לא להפחיד אותנו במילים מוזרות, היה אומר את זה in his mind, וככה היה לומד אנגלית. וזה מה שהוא היה עושה. אתה מבין? היה לו את הזמן הזה שלו. שזה לא היה הרבה זמן, כמה כבר תקליט, אתה יודע. זה היה גם בתקופה שצריך להפוך. אז היה לו את הדבר הזה. כל אחד, ואז הוא אמר לי, יום אחד אני ככה שוחחתי איתו על זה, היום הוא בן אדם בשנות ה-80 שלו. הוא אמר לי, רן, אתה יודע, אתה יכול לעבוד במלא עבודות, או להרוויח הרבה כסף או מעט, זה לא משנה. אם אין לך לעצמך שעה אחת ביום, אתה סמרטוט. אתה סמרטוט, וכל מה שנשאר לעשות זה לזרוק אותך למכונה. זה בעצם מה שזה. ולכן אנחנו צריכים לקדש זמן אישי. זמן אישי. עכשיו, מה קורה בתרבות שלנו, נגיד הדתית? זה בין אם זה דת יהודית, או דת מוסלמית, או דת נוצרית, זה לא משנה. יש להם את הזמן הזה שבו אם הם הולכים עכשיו להתפלל, לא יודע אם שמת לב, אף אחד לא מפריע להם. אם הולכים לישון, בדרך כלל שנת אישה או אימא היא מקודשת, סוגרים את הדלת בשקט. מה קורה אם זה לא? אז היא אומרת שיש לה מיגרנה, אז מיד סוגרים את הדלת ואף אחד לא נכנס. אתה מבין למה אנשים מפתחים מיגרנה עכשיו? אז מה יוצא? יוצא שכל החברה שלנו, אם אנחנו לא בתוך איזה מערכת תקסים, כמו איזה דת או בית כנסת או משהו, מותר להפריע לנו. אם אתה טקסט וואטסאפ, אם הבן אומר לך הייתי בתפילה, אתה לא אומר לו כלום, גם אם הוא איחר או עשה דברים, לא יודע מה, לא ענה לך, קרה משהו, אתה לא תגיד לו כלום, הוא היה בתפילה. אז אנשים צריכים להבין שבית התפילה, הקדוש ביותר נמצא פה בחזה שלהם, ולקבוע עם עצמם זמן תפילה, ליטרלי, ממש ביומן. ואני הרבה פעמים אומר לאנשים, תשימו את זה לא בשולי היום, שימו את זה במקום שיש לו ערך חשוב. כלומר, זה כמו פגישה חשובה בעבודה, זה כמו פגישה עם בת זוג, זה כמו משהו שאתה עושה כי חיכית לו כל השבוע. זה צריך להיות במקום של כבוד ביומן שלך, ושם לא קובעים גם כלום. וזה המקום הזה שהוא גם חסום, אם יש לך יומן משותף, אף אחד לא יכול לגשת לשם. וזה מה שאני גם עושה. יש לי יומיים בשבוע, אי אפשר למצוא אותי, כאילו, אי אפשר לחפש אותי, לקבוע איתי שום דבר, nothing, nada. ומה אני עושה ביומיים האלה? אני יוצר פרויקטים, אני כותב ספרים, יש לי רעיונות וסטארט-אפים בראש שלי, שלא מניחים לי עד שאני אשב ואכתוב אותם. זה רק בגלל העובדה שאני פיניתי זמן, ובהתחלה שהתחלתי לעשות את זה, זה היה ממש מאבק. היה לי מאבק, לפנות 10 דקות, לפנות שעה, לפנות חצי שעה, זה היה מאבק. היום, בגלל שהפכתי להיות כבר מומחה במה שאני מתמקד בו, כל אחד שהוא מתמקד במה שהוא הופך להיות מומחה, אני מומחה בפינוי זמן. אני יודע לעשות זמן. ברגע שאנחנו עושים את זה, אנחנו צריכים להבין שהתפנה לנו ואקום. ולתוך הוואקום הזה אנחנו צריכים לשאוף להכניס דברים שמרחיבים את הוואקום ולא מקבצים את הוואקום. לגמרי. ולכן אם אנחנו רוצים לבלות את זה עם מישהו, זה צריך להיות בן אדם שמרחיב. אם אנחנו רוצים לעשות משהו, זה משהו שמרחיב. אם אנחנו רוצים ללמוד משהו, זה משהו שמרחיב. זה לא משנה מה תבחר, העיקר שהוא יכניס לך את שלוות הלב, וירחיב את נשמתך. זה הדבר הכי חשוב שאנחנו צריכים לעשות. למה? כי אם אנחנו עולים ברטט הזה לאט לאט, אנחנו מקבלים סנס של חשיבות עצמית, ואנחנו מתחילים להחזיר הביתה את כל רגשות האשמה, וממירים אותם לאספקט שלא צריך להתנצל על זה שהוא לוקח לעצמו את הזמן, כי מה הם החיים שלנו אם לא אוסף הרגעים ששייך רק לנו. חד משמעית. אגב, זה יכול להיות גם בפעילות ספורטיבית. מעניין אותי, אתה עושה פעילות ספורטיבית? זה מעניין אותי, ככה, שאלה הכי...
אני אגיד לך משהו על זה בגדול. ספורט זה דבר שהומצא כעיסוק המונים רק בשנים האחרונות לאורך ההיסטוריה. בעבר ספורט היה דרך של רודנים להכניס את כולם לקוליסאום כדי שיהיו עסוקים במשהו בזמן שהם עושים משהו. וככל שזה יותר אגרסיבי וקיצוני, כך ייטב. ואז לקחו את הדבר הזה והוציאו את זה להמונים. ואני בתור אחד שהיה לו קליניקה שנים, שהתמחיתי גם בפגיעות ספורט, זה היה חלק גדול מהעבודה שלי, ועבדתי עם המון ספורטאים מכל מיני סוגים, אני אומר לך שזה דרך נפלאה לבן אדם להסתבך בכל מיני דברים. וזה היה מודל עסקי מעולה, גם בשבילי אני מודה. ואז יום אחד, אחרי שהייתי רץ איזה 20 שנה, 16 קילומטר, 3 פעמים בשבוע לפחות, יום אחד פשוט עצרתי באמצע ה-16 קילומטר ולא יכולתי לרוץ יותר. לא יכולתי לרוץ יותר, ומאז אני גם לא רץ. כי הבנתי שאני שוחק את אנרגיית החיים שלי. אנחנו אמורים לרוץ אם משהו רודף אחרינו, או אנחנו רודפים אחרי משהו. אנחנו אמורים להתאמץ רק כשזה משמח אותנו, מרגש אותנו, וזה מייצר איזה זה, או לחילופין, אנחנו רוצים להציל מישהו או לעזור למישהו. אבל בשביל זה יש לנו את הכוחות האלה. אז אם ריצה משמחת מישהו, שירוץ כל עוד הוא שמח. ברגע שאני הפסקתי להיות שמח מזה, עצרתי מיד. אתה מבין? אז היום מה משמח אותי? משמח אותי לשחות. אני שוחה, אני יכול לשחות, אני לא יודע להגיד לך כמה זמן אני יכול לשחות, אני נכנס לשחות, עשיתי לעצמי איזו בריכה כזאת שאין בה כלור, אין בה מלח, אין בה כלום, מי שתייה, אתה פותח את הפה ושוחה, אתה נכנס מפה, יוצא משם, ואני נהנה מזה, זה פשוט מחבק אותי, או אני הולך לים לגלוש גלים, אני נהנה מזה, זה מחבק אותי, אבל אני הפסקתי לעשות פעילויות שבהם אני סובל או מתאמץ ועושה פרצופים, אין לי את זה, אז אני עושה רק דברים שמשמחים אותי. מקסים, ובכלל זה ספורט הוא לא יוצא דופן. אהבתי מאוד. טוב, מה נגיד, חברים יקרים? מי כמוך, אה, מי כמוך. כן, הבאנו את רן והסלוגן שלי מיכאלי. כבר 17 שנה, אנשים שואלים אותי, מה זה, איך מי כמוך, אין דבר כזה אין כמוך, אז אני אומר להם, ברור שאין כמונו, לטוב ולפחות טוב. חד כן, אל משמעית. תשכח עוד פעם, אין כמוך בכל היקום הזה. יש לך נסיבות חיים ו-DNA מאוד מאוד ייחודי, וזה הכוח של הבריאה, הגיוון. לא סתם אומרים אלוהים נמצא בפרטים הקטנים, כל אחד מאיתנו הוא הפרט הקטן והייחודי שאלוהים הוא, וזאת האותנטיות שלנו. אם שואלים אותי מה האותנטיות האלוהית, האותנטיות האלוהית זה החוויה האישית של כל אחד מאיתנו שמהווה את הענק הזה שנקרא אלוהים. מהמם. אני רק אגיד ככה מאחורי הקלעים, שהבאנו את רן להיות סוגר של הערב הזה, ובעצם הדובר האחרון, המנחה האחרון, חוץ מהסשן של מחר שאני ועופר מעבירים, כי אני ורן התכתבנו מאחורי הקלעים, ואמרתי לו, תשמע, יש פורמט, חצי שעה. הוא אמר לי, אבל חצי שעה, אנחנו מתדיינים על זה כל כנס. אמרתי לו, אין בעיה, תבוא בסוף, ויאללה, ונפתח את החצי שעה הזאת, ואנחנו פה כבר איזה שעה. רן, תשמע, אתה איש באמת כל כך מיוחד, תראה כמה דברים כותבים לך פה. רק כתבתי שאתה עולה בוואטסאפים, ואיזה 80 איש נכנסו. ישר. בסדר, תראה, אני אבוא לבקר באוקטובר. אז אז יאללה, רגע, אתה בא לאוקטובר בארץ? אני בא לשבוע באוקטובר, ב-19 לאוקטובר, ב-18 אני מעביר הרצאה על מהפכת הלב בסינמטק תל אביב, במה שנקרא, לפני פרימיירה של סרט שנקרא מהפכת הלב, במסגרת פסטיבל. וואו, כן, אבל זה וואו, כבר הכל סולד אאוט, תוך 48 שעות מהרגע שפרסמתי, זה בום. די, וב-19 אני מעביר שבוע של סמינרים וריטריטים עם אסף הראל וגם עם חן רפסון הראל בשדות ים. מהמם, וזה בעצם התמצית של הביקור שלי בישראל, וכמובן לבקר חברים ומשפחה. מהמם. אז אל תוותרו, באמת, אני שלחתי, אני לא יכולתי לבוא פעם אחרונה, שלחתי את אח שלי, שם אח שלי, אח ואבירו וחברה שלו. רן, אוהבים אותך, אתה איש יקר, תודה רבה, שלחנו לכם פה קישור למתנה של רן, אל תוותרו עליה בבקשה, אני שמתי את זה גם בקבוצות וואטסאפ, אז זהו, ואני רוצה להגיד. זה לקורס שערכתי אותו לפני 3 שנים,
ליטרלי שינה גם את החיים שלי, שנקרא גורלות ופוטנציאלים, לבחור את העתיד היום. ככה הוא נקרא. מהמם, הנה אני אשים לכם את זה עוד הפעם, רגע אני מנסה להעתיק את זה, אני אשים לכם את זה שוב פעם, ויאללה תבלו כמו שאומרים. רן איש תודה רבה יקר, לכם תודה רבה, אהובים, תודה רבה, בזכות תודה כאלה רבה. יוזמות אנחנו נתרחב ונלך. תבורכו, להתראות. תודה רבה, תודה, תודה. איזה אלוף, איזה אלוף, איזה אלוף.